ממשיכים את הסיור שלנו בביתן של HP. אנחנו יכולים לראות כאן השוואה בין ה-Build Volume. מצד שמאל יש לנו את ה-Build Volume, נפח ההדפסה של מדפסת ה-HP 5600. מבחינת הגובה, זה הגובה המקסימלי. אפשר לראות כאן בתווית שבעצם כתוב 100% מהציר Z, מהגובה המקסימלי, וכאן כתוב לנו 7%, זאת אומרת מתוך הגובה הזה, מתוך הנפח הזה, יש לנו 7% של חלקים מודפסים. זה נקרא Packing Density. בעצם הצפיפות של החלקים שהפכו לאבקה מסונתרת, מתוך האבקה שנמצאת בכל הנפח ההדפסה. כאן אנחנו רואים בעצם את אותם החלקים, רק שהם דחוסים יותר. הגובה במקום 100% ירד ל-72%, ולכן בהתאם גם הצפיפות בעצם עלתה ל-10%. ל-HP יש כלי AI אינטרנטי שמאפשר ללקוחות HP להעלות את הקבצים שלהם לענן, ובעצם הכלי הזה בעזרת אלגוריתם מתוחכם יודע לייעל ולשפר את הצפיפות של החלקים. מצד ימין אנחנו רואים הדגמה של נפח ההדפסה גם כן של מדפסת ה-HP 5600, רק שכאן בעצם מדברים על חומר חדש שנקרא PA12S. החומר הזה, הייחודיות שלו זה שהוא בעצם משתמש בהרבה יותר חומר ממוחזר, באחוז גבוה מאוד של חומר ממוחזר, וגם מבחינת הטיפ שטח שלו זה חומר שהטיפ שטח שלו יותר טוב, הוא הרבה יותר חלק, הנראות שלו יותר טובה. זו הדגמה יפה לראות בעצם את כל החלקים מודפסים בנפח תא ההדפסה. כאן אפשר לראות בעצם חומר חדש של HP שנקרא PA12FR. החומר הזה יש לו בעצם תכונות של מעכבי בעירה, כפי שאתם רואים כאן בסרטון, Flame Retardant, שזה אומר שברגע שהחומר הזה נחשף לאבק גלויה, הוא נכבה כמעט מיד והוא פולט כמות מזערית של עשן, שכל הזמנים של הבעירה והכמות של העשן מוגדר לפי התקן. יש לזה דרישה בתעשיות, אם זה אלקטרוניקה או תעשיית התחבורה, אוטומוטיב, תעופה, כדי שהחומרים האלו באמת יוכלו להיות כמוצר סופי. כאן אפשר לראות את אותו מוצר שעבר החלקה שנקראת Vapor Smoothing, שהוא גם נהיה הרבה יותר שחור וגם נהיה הרבה יותר חלק, לעומת החלק הזה שיצא ככה לא מעובד מהמדפסת. ופה אנחנו בעצם רואים את הגוון הלבן של HP. זה בעצם חלק שעבר Vapor Smoothing, בעצם החלקה של פני השטח שלו, ואתם רואים שהוא גם מאוד לבן וגם מאוד מאוד חלק. פה אפשר לראות דוגמה של חלקים שעברו בעצם צביעה בדיו. הבסיס פה זה היה חומר הלבן, ולכן אנחנו רואים באמת צבעים הרבה יותר זוהרים, הרבה יותר מרשימים, לעומת אם אנחנו בעצם עושים את אותו תהליך לאבקה האפורה, לאבקה הרגילה של HP שהיא אפורה. נמצא כאן בעצם פוד, סוג של עגלה אוטומטית שמשנה סחורות במחסנים לוגיסטיים. הפוד הזה הודפס כמעט כולו בהדפסה תלת-ממדית בעזרת המדפסות של HP מהחומר ניילון 12. ניתן לראות את כל הרכיבים המבניים שתוכננו לטובת הדפסה עם גיאומטריה מאוד יעילה, גם מבחינת הדפסה וגם מבחינה מכנית. רואים שבוצע כאן תכן של אופטימיזציה טופולוגית שתורם קודם כל לחיסכון במשקל, מייעל מאוד את התנועות של הפוד, מקטין את צריכת האנרגיה שלו וגם מוזיל עלויות ייצור. וכך בזכות הדפסה ב-HP הצליחו להוציא לשוק מוצר אפקטיבי ותחרותי יותר. Hello everyone, we are at Formax in Germany, so let me just shortly introduce the portfolio we have as of today. So you can see it over, let's say, on the wall behind me. So if we go from the left to right, we started with a low volume users.
which are suitable for our 5000 series printer. As you can see, it's just a printer with a one built unit. So the powder handling is not automated with a processing station, but it's manual. So the user has to work with the powder manually. It's nothing complicated. Actually, it's very simple. I tried it myself, and it's nothing you cannot do. I mean, it's very easy, trust me. This solution is suitable usually for the customers, let's say, who are printing once or twice per week, so they can manage the powder handling manually with their own hands. If we go more to the middle, this is our flagship, I would say 54 and 5600 series. You can see that this is like a complete solution, so the printer is in the middle. You have the processing station for the powder handling on the left side. And for the higher volume users, which want to automate the deep powdering, on the right side there is this automated unpacking station, which is not mandatory. It's an accessory you can add on to your current system anytime, but it enables you to work, let's say, more effectively during the depowdering of the parts.